שלום לכולם, אני נועה טל, אני מטפלת כמו שנתי סיפרה בתת מודע, תטא הילינג, דמיון מודרך. ואיך בעצם הגעתי לעולם הזה? אני בעבר הייתי יושבת מהצד השני של המצגת, מהצד של ההייטק, שהיו מביאים לנו כל מיני הרצאות אורח. עבדתי המון שנים מטמיעת תוכנה, כמנהלת פרויקטים של הטמעת תוכנה בחברות כמו סאפ, ריטליקס, אמדוקס, נס. ממש בצד השני של המצגת הזאת, ובעצם ככה על הדף סימנתי לי וי על כל הליסט שהיה לי, על להתחתן, אני גרה בתל מונד, הבאתי 3 בנים מקסימים לעולם. כמו שאמרתי, הייטק, בית, משפחה, נסיעה לחו"ל פעמיים בשנה, על הדף סימנתי את כל הצ'קליסט שלי בבי. וכל פעם הייתי נוסעת לעבודה בפקקים, והייתי אומרת לעצמי, לא יכול להיות שבשביל זה הגעתי לכאן. כלומר, על הדף יש לי הכל, אבל אני לא מאושרת. אני לא מאושרת. אני בעבודה הרגשתי קצת סוג של מיצוי כזה אחרי הרבה שנים. גם בזוגיות שלי לא הרגשתי מימוש, לא הרגשתי שאני במקום הנכון. גם האווירה שלי בבית, אפילו האימהות, הכל ככה על פניו סימנתי לי, אבל לא הרגשתי שאני במקום הנכון, לא הרגשתי שאני במימוש, לא הרגשתי אושר. ובעצם זה הביא אותי לחפש תשובות. היו לי הרבה שאלות ויצאתי לחפש תשובות. במקרה, אני לא מאמינה כיום בשום צירוף מקרים, נתקלתי באיזושהי הרצאה ביום שישי בבית ציוני אמריקה לפני כמה שנים, שעסקה בנושא התת-מודע. וכמו בסרטים המצוירים, נדלק לי ככה נורה כזאת, ואמרתי, וואו, זה נשמע לי מעניין, אני הולכת לזה. הגעתי להרצאה בנושא התת-מודע, ופשוט גיליתי עולם ומלואו, עולם של טיפולים, עולם של כלים, עולם של ריפוי, עולם של גוף ונפש, חיבור פנימה, מה שמאוד מאוד חסר לנו ביום יום, במיוחד בהייטק, שאנחנו כל הזמן באיזשהו מרדף כזה, אפשר לקרוא לזה מרוץ העכברים, המטריקס, כל מיני שמות כאלה ואחרים. ואנחנו פשוט מניסיון אישי לא עוצרים רגע ובודקים מה איתנו, מה קורה איתנו, מה קורה עם החיים שלנו. אנחנו בדרך, אנחנו איפה שרצינו להיות, אנחנו מממשים את עצמנו, כל מיני שאלות שאנחנו בדרך כלל ביומיים פשוט לא שואלים את עצמנו. אז אני פשוט עצרתי ושאלתי את עצמי המון המון שאלות, ופשוט התחלתי להגיע לעולם הזה כדי לטפל בעצמי. מעולם לא דמיינתי שאני מטפל באחרים, באתי לשם כדי לקבל תשובות לגבי החיים שלי, וקיבלתי המון המון תשובות, המון המון כלים. היום אני מטפלת גם בטיפולים של אחד על אחד, גם בסדנאות, גם בריטריטים, וכמובן גם עם נתי. ובעצם אני עשיתי שינוי בעקבות העולם הזה מאוד גדול בחיי. אני עזבתי את עולם ההייטק, עברתי לעולם הטיפול, שזה שינוי מאוד קיצוני. עשיתי גם עוד שינויים גדולים בחיי שאני לא ארחיב עליהם כאן היום בגלל הזמן הקצר, אבל בעצם אמרתי לעצמי, יש פה ידע ענק, יש פה כלים שעל קצה המזלג אנחנו... נועה, אני עוצרת אותך שנייה, אני רוצה להגיד שני דברים. אחת, המצגת לא זזה, אני לא יודעת אם את מזיזה אותה. ודבר שני, יש בעיות קליטה, אנחנו שומעים אותך במין גלים כאלה. אז אם את עם אוזניות, תורידי אותם, אבל רק תהיי מודעת לזה, שהמצגת לא זזה ושומעים אותך קצת מתחתי. אוקיי, אז אני לא עם אוזניות, כי קירבתי קצת את הלפטופ אליי, אני מקווה שישמעו יותר טוב, וכן, אני עדיין בשקף הראשון. אז באמת, כמו שאמרתי,
בעצם הרעיון הוא במצגת הזאת לתת לכם על קצה המזלג במה מדובר בעצם כשאנחנו מדברים על טיפול בתת מודע, על עולם התת מודע, וגם כלים שממש תוכלו לקחת אותם איתכם ליום יום כדי לעזור לכם להרגיש יותר טוב ביום יום, להעלות את האנרגיה. אז הנה עכשיו אני עוברת לשקף. רגע. שנייה, זה לא עובר לי כל כך שקף כרגע. אוקיי. אוקיי, אז בעצם תת המודע שלנו הוא מתעצב בערך עד גיל 8-9, זה אומר שכל התקופה של התינוקות והילדות שלנו זה הזמן שבו הוא מתעצב התת מודע. מה זה אומר? שבעצם כל המידע, הזיכרונות, הרגשות שאנחנו עושים עד הגיל הזה, נשמר בתוך התת מודע שלנו, לא רק עד הגיל הזה, בעצם מהלידה ועד היום. וכשאני אומרת כל המידע הזה, אנחנו בעצם מדברים לא רק על זיכרון, תמונה, כמו שאנחנו מדמיינים איזה זיכרון בראש כמו איזה סרטון, אלא בעצם יש פה איזה ממש מכלול של דברים, שזה יכול להיות גם ריחות, גם צלילים, מוזיקה, תחושות, רגשות, שכל הזיכרונות שלנו נאגרים כקונספט, כתלת מימד כזה. ובעצם כל, זה יכול להיות מקום או ריח או צליל, שבעצם יהיה איזשהו טריגר שיזכיר לנו את הזיכרון הזה שאנחנו מסכנו, כי בעצם אנחנו לא זוכרים את כל הזיכרונות האלה מגיל הלידה ועד היום. אנחנו בערך, ככה לפי המודל של פרויד, יש לנו גישה בערך ל-5% שאנחנו ככה משתמשים בהם ביום יום שלנו, של זיכרונות, של מידע, של ידע, ובערך 90-95% שהוא מאוחסן בתת המודע, וביום יום אנחנו פשוט אין לנו נגישות אליו. אז בעצם כל מה שאספנו עד בערך גיל 8-10, הוא לא רק שהוא נשמר בתת מודע כזיכרון, הוא הופך לאמונות שלנו בעולם הזה. כל מה שאנחנו למדנו בבית שלנו, בילדות שלנו, בגן, בשכונה, על מה זה בית, מה זה משפחה, מה זה זוגיות, מי אני בעולם הזה, איך תופסים אותי, מה הערך שלי, אני טובה במשהו, אני לא טובה במשהו, איך הסביבה רואה אותי, כל האמונות האלה הן בעצם נכנסות לתוך התת המודע שלנו, וככה אנחנו מסתובבים בעולם עם מה שעסקנו כילדים. ולכן מאוד חשוב להבין שבתור הבוגרים שלה, שאנחנו היום, אז כל אחד יש לו את כל התחומים שלו, שבמה הוא עוסק, הקריירה שלו, הבית, הזוגיות. אנחנו שמים לב שיש תחומים שאנחנו טובים בהם, שיש לנו הערכה עצמית גבוהה שאנחנו מצליחים בהם, ולפעמים יש תחומים מסוימים שבהם אנחנו חווים איזושהי הערכה פחות טובה, יותר נמוכה, או קושי, או כישלון, או איזשהו דפוס שחוזר על עצמו, שבעצם אנחנו מרגישים תקיעות או חוסר מימוש בתחום מסוים. אז כשאנחנו חווים איזושהי תקיעות, איזשהו דפוס שחוזר על עצמו, ושוב, זה יכול להיות בכל מיני תחומים, יכול להיות שמקור הבעיה הוא באיזושהי אמונה או זיכרון שהטמענו אפילו כילדים, ואנחנו סוחבים אותו איתנו והוא מנהל אותנו. אז בעצם מה שאנחנו עושים בטיפול של דמיון מודרך או בתחום הזה של תת מודע, אנחנו בעצם על ידי דמיון מודרך
חוזרים אחורה בזמן, ובעצם אנחנו רוצים למצוא את שורש הבעיה, את מקור האמונה המקבילה או הזיכרון, וכשאנחנו חוזרים למקור, למקום שבו נוצר הזיכרון או האמונה המקבילה, אנחנו בעצם יכולים לייצר שינוי מאוד משמעותי. אם אנחנו מבינים מה האמונה שגורמת לנו להתנהל באזור מסוים בחיים שלנו, בצורה שתוקעת אותנו, בצורה של כישלון, בצורה של חוסר אמונה אישית, זה יכול להיות פתרון למקום שאנחנו תקועים בו. ואני אתן שתי דוגמאות, למשל בנושא של זוגיות. דוגמה שנגיד ילדה ששמעה את אימא שלה אומרת שזוגיות זה כמו כלא. אז עכשיו יכול להיות שהילדה הזאת בכלל לא זוכרת את המשפט הזה, או לא זוכרת את אימא שלה אומרת את זה, אבל המשפט הזה נצרב אצלה ובעצם מנהל אותה. היא למשל תנסה לייצר זוגיות בחיים שלה, וכל פעם תרגיש שהזוגיות זה משהו שחונק אותה, שמגביל אותה. דוגמה אחרת יכולה להיות מתחום השפע, הקריירה, נאמר ילד ששמע את אבא שלו שאומר בארץ הזאת בלתי אפשרי להיות עצמאי. ועכשיו שוב יכול להיות שהילד לא זוכר את המשפט הזה, לא זוכר את אבא שלו מדבר על זה, אבל נאמר חווה איזשהו קושי כלכלי בבית. הילד הזה הופך למבוגר עם ניסיון, עם ידע, אבל איפשהו בבק אוף איז מיינד הוא זוכר שלהיות עצמאי בארץ זה קשה. ואז אם הילד הזה שהופך למבוגר רוצה בעצם לממש את עצמו כעצמאי, יכול להיות שיש לו איזושהי אמונה שתגביל אותו, שלהיות עצמאי זה קשה, זה בלתי אפשרי, ולכן גם אם הוא ינסה, יכול להיות שהוא ייתקל בקשיים, ובעצם לא יממש את עצמו בתחום הזה. ועכשיו אני רוצה לספר לכם, אז בעצם, שנייה אחת, אז בעצם מה שאנחנו עושים בטיפול בתת המודע, אנחנו בעצם מבינים ככה שכל מה שאספנו בחיים שלנו נאגר בתת המודע, 15% מתוך כל החוויות האלה אנחנו יודעים, זוכרים, ו-90-95% מתוך החוויות חיים שלנו הן לא נגישות עבורנו. ובעצם כשאנחנו עושים טיפול בתת המודע, חוזרים אל זיכרון או אמונה שמגבילה אותנו, אנחנו יכולים לייצר שינוי באזור מסוים בחיים שלנו, בדפוס מסוים בחיים שלנו, לפתור את הזיכרון, את האמונה, ובעצם ברגע שאנחנו משנים את הדפוס הזה, את האמונה הזאת, אנחנו מייצרים שינויים מאוד גדולים בחיים שלנו. אז זה ממש ככה על קצה המזלג, על תת המודע, על טיפול בתת המודע, איך משתמשים בו. עכשיו אני רוצה ככה לתת לכם מספר כלים מעולם הטיפול, מעולם התת מודע, שאני באופן אישי משתמשת בהם יום יום. זה בהתחלה אולי דורש טיפה מחשבה, טיפה ככה להכניס את זה לתוך היום יום, אבל כל הדברים שכתובים פה הם בעצם דברים שברגע שמכניסים אותם לתוך היום יום שלנו, הם פשוט, כמו שבן הסביר, קודם כמו ממש נשימה, כמו הם באים לנו בטבעיות. אז איך אנחנו מגיעים לתת המודע? אז דיברנו על טיפול, שזה דרך אחת להגיע אל תת המודע שלנו, בין קודם גם נזכיר נשימות, מדיטציה, ויש לנו פעמיים ביום שבאופן טבעי תת המודע שלנו יותר חשוף אלינו, ואנחנו יכולים להיות איתו בתקשורת. אז פעם ראשונה זה ממש בבוקר שאנחנו קמים, ועוד לפני שאנחנו ממש ככה נכנסים, נגיד אני שאני קמה בבוקר, אני ישר ככה שואל את עצמי, רגע, איזה יום היום, מה יש לי היום? המוח מתחיל להיכנס לפעולה. עוד לפני כן, שאנחנו עוד בחצי נמנום כזה,
המודע שלנו חשוף אלינו. אנחנו יכולים לשדר מסרים לתת המודע שלנו. מה זה אומר? לשים כוונות. אם יש לנו למשל היום רעיון, פגישה חשובה, מצגת, כל דבר אחר, אנחנו יכולים לשים כוונות להמשך היום. שיהיה לי היום רעיון מוצלח, שיהיה לי פגישה מעולה, שיהיה לי מפגש מקצועי, שיהיה לי טוב בבית, עם הילדים, עם כל דבר. אני יכולה להתחיל את הבוקר ולשים כוונות. אותו דבר בערב. שאנחנו ככה ממש לפני השינה מתחילים ככה לנמנם, כל המנגנונים יורדים ואנחנו יכולים בעצם לשים כל מיני כוונות לפני השינה. אנחנו יכולים ככה לסרוק את היום שהיה לנו ובעצם להודות על כל מיני דברים שהיו, כן, אני אמהר, ולשים הודיה לפני השינה. דבר נוסף, זה, יש לי עוד 2 דקות, זה יספיק לי. אנחנו רוצים להיות עם עצמנו בשיח פנימי אוהב ומכבד. לפעמים אנחנו דורשים מהסביבה שידברו אלינו ויתייחסו אלינו בצורה אוהבת ומכבדת, כשאנחנו בעצמנו עושים עם עצמנו שיח פנימי של למה לא עשיתי את זה, איזה טיפשי זה היה, וכל מיני ביקורת אחרת לעצמנו, שלא היינו מרשים לאף אחד לדבר אלינו בצורה כזאת. אז חשוב לשים לב איך אנחנו בשיח הפנימי שלנו מדברים לעצמנו. הסתכלות החוצה מול הסתכלות פנימה, זה לדעת לקחת אחריות, כלומר לא להאשים בכל מיני דברים שלא מצליחים לי את הסביבה, אלא לקחת אחריות ולהבין שכל מה שיש לי או אין לי הוא באחריות שלי. במיוחד בתקופה הזאת, מה שיכול להרים את האנרגיה שלנו ולמלא אותנו זה הליכה, טבע, צחוק, מוזיקה, במיוחד במיוחד בתקופה הזאת. ודבר אחרון, כמו שאמרתי, עוד היה אפשר להגיד כמה תודות לפני השינה, זה משדרג את השינה שלנו, ונתינה זה מעלה את כל האנרגיה שלנו, ונתינה לא חייבת להיות עכשיו להציל ילדים באפריקה, אפילו להרים טלפון לאימא, לחברה, לשאול מה שלומה, זה גם נתינה. אז תודה לכם, וזה היה ככה על קצה המזלג. רגע, אני לא יודעת אם רואים, לא? טוב, אז כל הפרטים להזמנה של הרצאה וסדנה, וגם היא שייכת לנבחרת המטפלים, בגלל זה יש צבע אחר, של נועה, כל הפרטים כאן, אתם מוזמנים לפנות אלינו, גם להרצאות, גם לסדנאות, וגם כמובן כחלק מנבחרת המטפלים. תודה רבה לנועה.